האם אומרים קדיש יתום על ההורים גם אחרי 50 שנה? ראשית, אתה צודק במושג 50 שנה, כי זה מופיע בהלכה, שאחרי 50 שנה הנשמה כבר הגיעה למקומה, למנוחתה, ואחרי 50 שנה כבר לא אומרים קדיש. שונה הדבר כשמדובר הוא על הורים. על הורים אומרים גם אחרי 50 שנה, על אב ואם, גם מי שכבר חלפו 50 שנה מאז הסתלקות האב והאם, הרי הם, ההורים, הם סיבת היותו בעולם. ולכן צריך להמשיך לומר, גם אחרי 50 שנה, לשמור ביום הפטירה שלהם, לכבדם כיאות. פה זו כבר שאלה נוספת. מכבדו בחייו ומכבדו במותו, ציווי שנאמר לנו. מה מעלה בעצם של הקדיש? מה התפילה הזו עושה? הקדיש הוא, קודם כל נשים לב למילים, יתגדל ויתקדש שמי רבה, כלומר יתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא. כל אדם בעולם יש לו תפקיד וכולנו ביחד מגדילים כבוד שמיים. האחד עושה זאת עם פעולה רוחנית, האחד עושה זו עם פעולה חברתית, האחר עושה זו עם פעולה שהוא דואג לניקיון במקום. כולם ביחד דואגים לכבוד שמיים. והנה אחד מת, חסר מישהו מהחבורה. אחד שמילא תפקיד מאוד מרכזי, כרגע הוא לא נמצא. אז כבוד שמיים יהיה חסר. אנחנו מבקשים, אומרים קדיש, ומבקשים להגדיל כבוד שמיים במקומו. ולכן על צאצאיו מוטל הדבר באופן מיוחד, ואם צאצאיו אינם כאן, אז גם האחרים יעשו זאת, יגדילו כבוד שמיים, וביחד הבריאה כולה מבינה משהו חסר. בואו נשלים את החסר, גם אם לא נצליח להשלים לגמרי. כי לא נגיע למצב של ממש להגיע במקומו, אבל לעשות את מה שאנחנו יכולים, וביחד לחבר את העולם כולו, לתקן עולם במלכות השם.